הרגליים שלי באמצע לשבעה חודשים, בהסכמה, כן, עם החמל שלי, עם המטה שלי, גלי, ויצאתי לממש את החלום שלי. זאת מפת אמריקה. אני רכבתי על אופנוע מהנקודה הצפונית ביותר שניתן להגיע אליה על דרך סלולה בעולם, לנקודה הדרומית ביותר שניתן להגיע על דרך סלולה בעולם בנסיעה רצופה. ואני מדבר בעצם על מימוש חלום בהחלטה שעשיתי תוך כדי החיים השוטפים שלי. לא עשיתי, לצערי, לא עשיתי שום אקזיט, לא זכיתי בלוטו, ותודה לאל, לא חוויתי שום משבר. פשוט החלטתי יום אחד ללכת ולממש חלום. ועל החלום הזה אני רוצה לספר לכם. זה השלט שנמצא בכניסה לאלסקה כשמגיעים למדינה המערבית, הצפון מערבית ביותר בקנדה. זה היה אחרי רכיבה של 1,600 קילומטר. ג'ייק שם קפה על השולחן, והוא אמר, תשמע ג'ונתן, אני רוצה להגיד לך, אתה עושה את שגיאת חייך. אתה עומד לנסוע למקום שלא חוזרים ממנו. לא חוזרים ממנו. זו דרך נטושה לחלוטין של 800 קילומטר לכל כיוון. אין תחנת דלק, איש לא נוסע שם. זה מיועד רק למשאיות כבדות שטוחנות את הדרך שהיא כולה דרך עפר. נכון, קוראים לזה דלטון הייווי. ההיי זה פשוט דרך עפר שמורמת מעל השטח, ואתה הולך להסתבך. הבנתי שאני מטפל באחד הדברים המרכזיים של מימוש חלום, וזה טיפול בהתנגדויות. אנשים סביבך בעצם מבקשים למנוע ממך מטוב לב, לצאת למה שאתה רוצה לעשות. חוסר תשומת לב של שתי שניות, והמסע נגמר. כשרוכבים על אופנוע לעומת אוטו, נוסעים בתוך מזג האוויר, נוסעים בתוך הנוף. מריחים את הנוף, מריחים את החום שעולה מהנוף. חזרתי מהמסע בינואר השנה. וחבר'ה, אתם לא מרגישים שאני מתרגש? תאמין בעצמך, אין חלום גדול מדי. תנהיג את עצמך, תנהיג את עצמך כדי לממש חלום. גיליתי שוב את יוני המאושר, ותאמינו לי שזו תגלית מדהימה, שאני מאחל אותה לכל מי שיושב פה.